שלום לכולם. אז מה, עכשיו תשאלו את עצמכם בטח, שוב תוקי יצא לקניות, או נועה, כמו שהשם שלי רשום בתעודת הזהות. לא, הפעם לא יצאתי לקניות, הפעם הקניות הגיעו אליי הביתה. אתמול הגיעה חבילה נוספת של הדברים שזמנתי מלמסקה, מקולקציית הדיסטופיה שלהם החדשה. יש לציין שרציתי עוד מוצרים, אבל חלק גדול מהקולקציה עדיין לא ממש נמכר, לא ממש קיים, כך שלא ממש ניתן לקנות אותו. אני רוצה בעיקר את המטלי, את המוצר המטלי הזה שלהם, הכסוף, אז נקרא ליקוויד מטל, שכבר קיים בשני גוונים שלא אהבתי, אבל אני רוצה את הכסוף. ומה עוד רציתי משם? את השפתון שגם לא היה כשעשיתי את ההזמנה. אז מה שכן היה מהקולקציה החדשה ושהזמנתי, זה שני לקים. זה לק אחד שנקרא אובסס. זה הצבע שלו, אני לא בטוחה שהצבע עובר במצלמה. זה ורוד, סגול, פוקסיה, מאוד מאוד חזק ובולט. והגוון השני נקרא ולוסיטי. והוא קצת יותר רגוע, סגול, מאושן כזה, שהרבה יותר יתאים לרוב אנשים. הנה, אלה שני הגוונים. זהו. הלקים שלהם מאוד מאוד טובים דרך אגב, כלומר, בהחלט מומלצים. מה שעוד קניתי מהקולקציה הזאת, אלו את הפיו פיגמנט בשני גוונים. וואה, תמיד קשה לפתוח אותם. זה גוון אחד שנקרא סטטיק. אני לא יודעת אם רואים את זה במצלמה, אבל זה לבן. עם שימר ורוד ירוק. זה אמור להיות משהו מהמם. והגוון השני נקרא אנדרואיד, שהוא נראה ככה, שחור אפור. יש לי כבר פיגמנטים שלהם בגוון אחד, ומאוד מאוד אהבתי, אז גם הזמנתי. מה שאני לא אזמין יותר מהחברה הזאת, למשל, זה את הצלליות שלהם. כלומר, הזמנתי כמה, ואני עם חלקן לא רוצה, עם חלקן לא. אבל לא משהו שהייתי מזמינה על איבה, בלי לבדוק בחנות, פיגמנט, ולא מאוד מאוד התחברתי. מה שעוד הזמנתי, זה סומק קרמי בגוון בטריי, שאני מופרת בו גם עכשיו. הנה, זה הגוון הזה. זה... טוב, אני לא רואה מה להגיד על הגוון הזה, המצלמה מעבירה אותו די טוב. זה גוון... הוא קצת מזכיר את הטורקיש רד של נארס. ההבדל בין המרקם הזה למרקם של נארס הוא שהגוון הזה הוא יותר קרמי, הוא קצת יותר רטוב. הגוון של נארס הוא עם הסמקים של נארס שהם מעולים וכבודם במקומה מונח, הגימור שלהם הוא יותר פודרתי כזה. ואילו פה הגימור הוא יותר, יותר חי בו נגיד, עד כמה שאפשר להשוות. אני מאוד מאוד אוהבת את הסמקים הקרמי שלהם, אני הולכת להזמין עוד. בהזמנה הבאה אני הולכת גם להזמין שפתונים שלהם, שעד היום לא כך רציתי, כי האמת היא שהייתי בלונדון ובסטנד שלהם, ולא ראיתי שום שפתון שזעק אליי, קחי אותי. אבל גם שמעתי ביקורות ביוטיוב שהשפתונים בסדר, אבל לא מי יודע מה עושים. אבל בא לי לנסות אחד ככה, אז בהזמנה הבאה. מה שעוד הזמנתי, וזה מתחילה לגדל לי פה אוסף של מברשות למסקה, כל המברשות שלי למסקה הן סינתטיות. זה משהו שצריך לדעת, או לא. אחרי שהזמנתי לי אייליינר ומברשת גבות, הזמנתי הפעם מברשת טשטושים מספר אחת שלהם, שכזאת. בואו נגיד, אם זאת המברשת של נארס ה-13, ואם ניקח את זה בהשוואה, הנה, אני מוסיפה עכשיו את ה-224 של מאק. אז הגימור, הגזירה פה יותר חרוטית, פה הוא כאילו גזור יותר ישר בסוף, ואם אני אקח עוד מברשת טשטושים, זאת ה-226 של מק, שהיא גם יותר מבנה חרוטי, ופה, כלומר, יש קצת הבדל ביניהם, אני אנסה אותה, לא רציתי לנסות על האיפור הזה, כי לא רציתי להרוס אותה, והזמנתי גם מברשת, את מברשת שלהם שנקראת Highlighting Brush, זאת המברשת הזאת, תראו כמה שמברשות אלגנטיות, תראו איזה יופי, זה שחור עם הכיתוב של החברה וזה פשוט נורא נורא אלגנטי, היא מאוד מאוד נעימה, אני לא אתחילה שכמו אמריקאיות, זה מאוד, אבל היא באמת מאוד מאוד נעימה למרות היא אותה סינתטית, היא גם מאוד קומפקטית כזאת, היא דנס, כלומר זה להנחה של חומר, כלומר זה לא משהו כזה, זה להנחה די כבדה של חומר, ואני הנחתי את המברשת היום, את הסומק, עם המברשת הזאת היום את הסומק הקרמי.
הסומק הקרמי הזה הוא פיגמנט מאוד מאוד חזק, וגם מברשת אותו כך הרבה פיגמנט, והתוצאה הייתה מאוד מאוד במיידי, קיבלתי גוון, ואני מאוד מאוד מרוצה מברשת הזאת, נראה איך אנחנו מתקדמים איתה הלאה. אני חושבת שבהזמנה הבאה אני אזמין עוד מברשות, את הוצאת מברשת הפודרה שלהם. לא, אני לא צריכה מברשת פודרה. כן, אני עדיין רוצה אותה. מה שעוד קניתי זה, אתמול הלכנו לקנות לי מזוודה חדשה, משהו שמאוד מאוד רציתי, לא שאין לי מזוודה, יש לי כמה, אבל רציתי מזוודה של רימובה, למי שמכיר, אז עכשיו אני הבעלים מגיעים של מזוודת רימובה חדשה דנדשה, שתיארס כמובן עם כל המדוקות של הביטחון הישראלי, כבר אני בחרדות מהנושא הזה, כבר אני מחפשת איזשהו חומה להוריד את הדבק של המדבקות האלה, והדוביל, אהוב ליבי, החליט שעברנו, איפה שקנינו את המזוודה, זה נמצא ממש ליד סקשן האיפור של איזה קולבו מאוד מאוד גדול, ועברנו ליד הסטנד של דיו, והדוביל ראה את השפתון הזה, שאני לובשת עליה עכשיו, והוא אמר, או, את זה אני רוצה שתקני, כי לדעתו זה יראה עליי מאוד מאוד יפה. אני בדרך כלל הולכת עם דברים מאוד מאוד בהירים, והוא החליט שצריך משהו קצת יותר כהה, כי ככה הוא אוהב. אז כשהדוביל רוצה משהו, הוא גם מקבל את זה. אז זה גוון מקולקציית החורף שלהם. זה ה-943 Fashionable Plum. זה זה. שהוא... טוב, יש לי תחשוב על השפתיים. זה... בואו נגיד לדעתי הגוון הכי מודרני של החורף. שהוא גם לביש. עברתי על עיתונים, כל מיני כאלה עיתוני אופנה, זה פשוט הגוון שיש לכל הדוגמניות. זה פשוט הגוון שיש לכל הדוגמניות, וזה רק עניין של בראש לדעתי. כלומר, אני מאוד מאוד אוהבת את זה, גם עם העיניים האלה. לשפתון הזה יש תוכם תואם, באותו גוון 943, נקרא Thrilling Plum, זה זה. הוא מגיע גם עם חדד, ועם, בצד השני יש לו כזאת מברשת. זהו. אז את זה קניתי, קניתי. הדוביל קנה לי, והגנפתי לו לסקית שם גם את הלק הזה. שהוא גם מהקולקציית החורף, והוא נקרא Black Plum. זהו. שמתי אותו עומד לציפורניים של הרגליים. ואני יכולה להגיד שהמברשת שלו היא כזאת, היא לא פתוחה כזאת, כלומר היא נשארת די סגורה ולא מאוד נהניתי מהמריחה. הגוון מהמם, אני לא אראה לכם את ציפורני הרגליים שלי, הגוון באמת באמת מהמם, עם שתי שכבות הוא יוצא גם מאוד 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 סגול כזה, הוא מגיע בדיוק לצבע הזה וזהו, אין לי הרבה מה להגיד חוץ מזה. אני מניחה שזה יהיה הסרטון ה... אני מניחה שהסרטון הזה הולך להיות הסרטון האחרון בתקופה הקרובה. ואני גם הולכת להעלות את הסרטון של האיפור הזה שצילמתי. וזהו. אז שתהיה לכולכן שנה טובה, שנה צבעונית, הרבה גפילטה פיש, הרבה, אני לא יודעת, שיהיה הרבה צבע והרבה איפור והרבה כיף, וזהו, נפגש כנראה בשנה הבאה. אז ביי ביי.